שלום לכולם, הנה שנה עוברת, ריקוד ולס במעגל, מתאים לתקופה הזאת של הקיץ, שנה עברה לה. אני בהזדמנות זו רוצה להודות לחברי אבנר נעים על העזרה ועל הכוונה בריקוד. הריקוד בביצוע הדודאים, הפרברים, בית אחד, שלושה חלקים, הלחן הוא ספרדי בביצוע פליקס לונה, פנים ימינה בכיוון ההתקדמות, חלק א', שימו לב. ולס בהתקדמות, הנפה שתיים ורד, כן? מתקדם פנימה ברגל שמאל. פנימה ולס, החוצה ולס ושמאלה. סיבוב שלוש, כפיפה עם סיכול ומתקדם ימינה. סיכול, חילוף, שלוש, סיבוב, שתיים, שלוש. ממשיך את החלק הראשון. ברגל שמאל ולס, שמאל, שתיים, שלוש, ומכאן הנפה, הנף ורד, פנים החוצה, רגל ימין, ולס החוצה, ווולס פנימה, גב למרכז. ממשיך, חצי סיבוב מתיישר למרכז, וצעדה תימנית ברגל שמאל לאחור בוולס. אני רוצה להדגים את החלק הראשון ברצף. שימו לב, הוא חוזר פעם אחת בריקוד. ולס, שתיים, שלוש, הנף, שתיים ורד. פנימה בשמאל, החוצה בימין. סיבוב שמאלה. סכל ימינה. סיכול חילוף, שלוש, סיבוב שתיים ממשיך. שמאל, שתיים, שלוש. הנף, שתיים, שלוש. החוצה בשמאל, פנימה. חצי סיבוב, צעדה תימנית וימינה סיבוב. שלם עם סיכול. אני רוצה לעבור לחלק השני. ברגל ימין, ימינה ושמאלה. החלק, הפזמון גם כן חוזר פעם אחת, ימינה ושמאלה. ימין, שתיים, שלוש, דרוך, שייף, שלוש, סיכול ומתיחה, סיבוב, שלם, שלוש. הכל בשלוש. אותו דבר לצד שני, כיוונים ורגליים נגדים. אחת לאחור, שלוש, דרוך, שייף, שלוש, פוף, וסיכול ומתיחה עם סיבוב, ואני מגיע לפזמון. עכשיו אני רוצה לפני הפזמון לחבר את שני החלקים ביחד. רגל ימין, ולס, שתיים, שלוש, הנף, שתיים, שלוש, פנימה והחוצה, סיבוב שמאלה, סיבוב וסכל, סיכול, חילוף, סיבוב ממשיך, רגל שמאל, ולס, פנים החוצה עם הנפה ורד, חוצה ופנימה, חצי סיבוב פנים החוצה, צעדה לאחור, ימין הסיבוב וסיכול, פזמון, אחת לאחור, אחת לפנים, שייף, סיכול, מתיחה, סיבוב, צד שני אותו דבר. אחת לאחור, שלוש, דרוך, שייף, שלוש, כפוף, שתיים, מתח, סיבוב, שתיים, שלוש, ואני בפזמון. פזמון גם כן חוזר פעם אחת, רגל ימין, שתי צעדות תימניות, החל בימין, ימין, שמאל, דרוך, שייף, נכנס פנימה, דרוך, שייף, כפיפה, פונה ימינה, מסכל בשמאל, פונה שמאלה, מסכל בימין, וצעדה תימנית לאחור ברגל שמאל לתחילת הריקוד. תודה רבה. Shana
שנה הולכת עובדת לאישה ומנגינה מולכת מכאן הדולה הבוערת אכן לי מילים המנגינה אומרת הכל מצליבים אני רוצה לומר לה שנה עוברת, נשכחת מהר ומנגינה נשארת, היא לא תרבה